נזמין אותם, אני רק מבקש שתחברו את המכשירים הסלולריים, וכן, אתם יכולים לתפוס מקומות. אז בואו נקבל לבמה את משפחת סמיר במחיאות כפיים. תודה. הרבה זמן עשינו שלום עם מצרים, אבל לצערי הרב אף אחד במצרים לא הרגיש איזה שלום שהוא. הפלאח המצרי נכנס ונשאר איכשהו לפני מלחמת ששת ימים אפילו. אבל המדינה הקטנה היפה הזאת עם העם הנהדר שהוא תמך בפלאח המצרי ותמך בשלום מכל הלב שלו. אתה תסתכל, אני אומר לכם, תלכו בבקשה למצרים, תראו אם זאת מדינה שיש בה שלום קיים בין מי למי. כל הזמן היו אומרים המסף במצרים הכלכלי חרה. אומרים, אתם יודעים למה? זה בגלל הסהיינה. כל הזמן אמרו על העם הזה, עם ציוני, الاعداء حاربوهم عضوهم باسنانكم. אבל אני באתי וראיתי עם נהדר, ארץ יפה, ואם אני לא מגזים, אין כמו ארץ ישראל ואין כמו העם היהודי. בזה עם הלב שלי. ועכשיו זכרונו לברכה סאדאת, גם כן שהיה כאן, אמר לי הנביא, אתה סבאתני, אתה באת לפניי לעם הנחמד הזה. ועכשיו אומרים, מי יבוא במצרים? אם יבוא מלאך מהשמיים, לא יתקן שום תיקון במצרים, בעם המצרי, בשכל המצרי. אז בגלל זה נשארתי אני המשורר, שלא כתבתי מילה יפה למצרים, בגלל אין על מה אני אכתוב מילה טובה. כאן כל יום, כל שעה אני הולך לתל אביב, אני רואה דברים חדשים. אני הולך לחיפה, אני רואה דברים נהדרים. כל שעה בעם הזה, עם העם הזה, היא תמיד לתפארת כל העולמים, לא תפארת אמריקה אפילו. אנחנו עכשיו מרגישים כאן שאנחנו יותר טובים מהאמריקאים. וזה קיים. ואני מקווה שהעם המצרי ילמד הרבה מהעם היהודי כדי להגיע לנקודת הבגינינג, يعني נקطة البداية, בגלל נקطة الادخלה يعني. אז עכשיו עד היום לא שיניתי את הדרך שלי בשירה שלי על העם המצרי הזה, העם הנחמד הזה, אבל אין לו מפקדה
אין לו מפקד, אין לו נשיא עד היום שיכול להגיד, הוא עשה לעם המצרי משהו. אבל אני, שברחתי ממצרים והגעתי למדינת ישראל, באמת עשיתי הרבה הרבה. וזה שאמר אותו הנשיא סאדאת, שאמר לי, שנפגשת אותו, כן? אמר לי הנביא, אתה הראשון שבאת לפניי. אני אומר לך, תחזור למצרים. אמרתי לו, עכשיו יש לי ילדים, 7 ילדים, אין הכי קטן ביניהם. אבל אני לקחת אותם למצרים. אבא, אמרתי להם, אתם תגידו לי אם אתם רוצים להישאר כאן או לא. היה ביניהם חיה הגדולה הזמרת ששרתה בצבא. וזה אמיר הקטן הזה, הכי קטן. אני אומר לו, תלך לסבא, אומר לי, לא, לא. זה הארץ שלי, אני מכאן. לא במצרים. בגלל זה אני אתחיל לשיר לכם את השיר הראשון שכתבתי לערב הזה. השיר בשם לאנוקום. אני אומר... Now. ازيكم ازيكم يا اهل بلدي كلكم لسه الربيع الاخضر برضو ما طلش عندكم ترجوم تتعلم لسه الربيع الاخضر برضو ما طلش عندكم ده ذنبكم הסיבה שאתם בני עירי, מה שלומכם כולכם? עדיין האביב הירוק לא פרח אצלכם? זו אשמתכם, ואני אומר לכם, אוי לכם, שדנתם לתלייה את השמש במצחו של ירח, שזרעתם את העצב בראשי העצים. אינכם בני אנוש, כדגים גדולים האוכלים את הדגים הקטנים, נופחים ככלבים ואין שומעים את קולכם, כי עמוק קבורים אתם בליבה של אדמה. מילת חרטה. מעציבי העצב המלפפים את השחר בסמלת הערפל, היכן הידיים ומהיכן תהיינה לבנות, כדי לזרוע על לחיי התעלות צמחי פהמוניות. ازيكم يا اهل بلدي كلكم لسه الربيع الاخضر برضو ما طلش عندكم ده ذنبكم وبقول لكم اه منكم يلي شنقتوا الشمس في جبين القمر يلي زرعتوا الحزن في غصون الشجر ما انتوش بشر ما انتوش بشر ده انتوا بتاكلوا في بعضكم زي السمك وبتنبحوا زي الكلاب ولا حد سامح حسكم ده لأنكم في قبر عالي من التراب كلمة عتاب يا معذبين حتى العذاب يا ملفلفين الفجر في فستان ضباب فين الإيدين ومنين تكون بيضة تزرع على خدود الترع البلاب אבא, עכשיו אנחנו בוולדי. אתה רוצה לספר לנו קצת על השיר וולדי? זה הייתה מלחמת ששת ימים. הרבה חברים שלי היו מהכפר שלי בדלתה של הנילוס. הלכו ללחם. לא בא טלגרם ממצרים ומשר ההגנה המצרי. ומאיזה מקום הילד של מישהו
מישהו היא או אבא שלו, הלך ללחם. לא ידעו הוא מת, לא ידעו הוא נעשר, לא ידעו שום דבר עליו. ואנשים שקטים, אף אחד לא... כמו אין שום דבר שקורה במצרים, הכל שקט, מרוב הבחד. אז אני כמובן אמרתי לא מושהיד, יא מושהיד, אקלמי, אום בדמו אקסלמי, אומי, תוראב אל-ארד ביסוות מעאקי. Let me finish. Let me start, okay? ילדי, וולדי זה נקרא בערבית, ילדי, אם שכולה, אמרי, דברי, דברי, בדמעותייך לחצי יד, קומי, עפר האדמה זועק עמך, אמי, קומי, הרבה העצב וכולם כשיירה אחרייך, לא למען בנך בלבד, למען אלה שעברו ולשב מתו. עדיין הדם ממריא מעל האפר וכנפיו שבורות, על הכפר זעקות שוטטות על אליי, הלכו להם, למען מדינות שיחלנו שהמצפון ישכון בהן, או בחלק מהן, הנה מצרים פצועה, מי ייתן לה מרפא, והאש בוערת בלבבות, כיצד נחבא אותה, מהלם הבהלה אנשים לא יכירו זה את זה, אמרו להן השמש, לו תזרח, אחבנה. כי חשכה העיר ואלה סיפוריה, האמיני לי הם שכולה. אנשים אלה דתם אינה הדת שלי, לי נביא משלי, ונביא חכם ולא בור, הקורא בתורה, בברית החדשה ובקוראן, כדי לבנות מהות אדם, שחיוכו יפציע מכל מקום. מילתו לבוגד, כסלע בזלת, למען ייבנו בתים ללא עצב. לכן אימנו אהבתים ולא אהבוני, ואפילו לא ישמעוני. כן, העת שלי חלש, אך הינו כסייף הקם להורגם, והטוב ביניהם שיראה את פניו. אם שכולה, האמיני לי. מושעית. يا مشاهيد اتكلمي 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 قومي بدموعك سلمي يا ام قوم كتير حزانة والنبي طوابير وراك مش لاجل ابنك بس لاجل اللي فاتوا بالهدر ماتوا ولسه برضو الرمل ولسه برضو الدم فوق الرمل بيشاور كما طاير لكن جناحاته مكسورة بتنزف منها الصرخات على بيوت البلد آهات راحوا الولاد راحوا الولاد علشان بلاد كنا بندعي للضمير فيها أو جزء منها أهي مصر صارت جريحة مين يداويها النار بتحرق في القلوب إزاي نطفيها قولوا لعين الشمس لو طلعت حطف فيها أصل الظلام في البلد دي صار حكاويها يا مشاهيد صدقيني الناس هنا دينهم ما هوش ديني أنا واحد لي يا نبي ونبي زكي مش غبي بيقرأ في التوراة وفي الإنجيل وفي القرآن عشان يبني أساس إنسان عشان البسمة ما تعشش في كل مكان بيقول الكلمة للخاين حجر صوان عشان يبني بيوت خالية من الأحزان علشان كده يا أمنا لا بحبهم ولا يوم حبوني ولا حتى عايزين يسمعوني أيوة أنا ألمي ضعيف لكنه سيف حيقتلهم والشاطر يوريني يا أم الشهيد صدقيني الناس هنا دينهم ما هوش ديني دبرو امرو دبرو
דברו מיפות המילים במדינה ללא לשונות. אויה לארצי עם סוסים ללא מושכות. דברו, כן, ככה ילדים, תנו לרחובות להתמלא בקולם של ילדים. אויה, עירנו היתומה, מתי נשותייך יהפכו לגברים? דברו, למה הילדים הובלו שולל? אלוהים לא בעוונותיו, כל שהצדק בידי עבדיו. אויה לדגים ברשתות הדייגים, ככה נשרפתם באש הדייגים? דברו, דברו, כן, ככה ילדים. הרימו את ידיה של השמש בחפות ידי אדם. כרחובות הערנו שוקקים בעצב. הדמעה בשכונות הפכה לדמעות, הרטיב הרחובות. והנילוס בכה בדם, מהבקעה עד אסואן. ים מושהיד. يا مشاهيد اتكلمي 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 قومي بدموعك سلمي قومي تراب الارض بيصوت معاك يا ام قومي كتير حزانه والنبي طوابير وراك مش لاجل ابنك بس لاجل اللي فاتوا وبالهدر ماتوا ولسه برضو الدم فوق الرمل بيشاور كما طاير لكن جناحاته مكسوره بتنزف منها الصرخات على بيوت البلد آهات راحوا الولاد راحوا الولاد علشان بلاد كنا بندعي للضمير فيها أو جزء منيها أهي مصر صارت جريحة مين يداويها والنار بتحرق في القلوب إزاي نطفيها الناس من الصدمة الكبيرة مش عارفة بعضيها قولوا لعين الشمس قولوا لعين الشمس لو طلعت حطفيها أصل الظلام في البلد دي صار حكاويها يا أم الشهيد صدقيني الناس هنا دينهم مهوش ديني أنا واحد لي يا نبي ونبي زكي مش غبي بيقرأ في التوراة وفي الإنجيل وفي القرآن عشان يبني أساس إنسان عشان البسمة ما تعشش في كل مكان بيقول الكلمة للخاين حجر صوان عشان يبني بيوت خالية من الأحزان علشان كده يا أمنا لا بحبهم ولا يوم حبوني ولا حتى عايزين يسمعوني أيوة أنا ألمي ضعيف لكنه سيف حيقتلهم والشاطر يوريني يا أم الشهيد صدقيني الناس هنا دينهم مهوش دين אבא שלי כתב גם מוואלים, אני לא יודעת אם כולם יודעים מה זה מוואלים, אני אומר את זה, אני גם הוצאתי מהאינטרנט כי גם אני לא בדיוק יודעת, אלתור קולי במוזיקה הערבית. אני מקריאה את המוואל הזה שנקרא שכחן, בן אדם בן אדם, במהותך שכחן אתה כאמת בזורה, ולמה תתהלך כחף מפשע? הרי נבראת מן העין ובתוכו תלך תוהה. מחר בלבך תצוף החרטה ותבכה ותבכה ותבכה. אני מזמינה לבמה את אחותינו הבכורה, כמו כן השראתנו הגדולה, הזמרת חיה סמיר. نسيت أملي يا ابن آدم انت أصلك ايه
تخي ام با ترى فظلمت روحك لي انت يا مخلوق من عدم توهت نفسك فيه بكره هتندم على فعلك وتبكي تبكي הויה לעירי, על לב ההר הקיתי, אמרתם לי שלא שמעתם. דמעות העינייך חייכו, למרות זאת לא צחקתם. עזבתי את העיר, פניתי למדבר, ואתם לא ידעתם איה פניתי. אמרתם לי כי בעירכם הכנריות, ועניתי בעירכם הטורפים. על אף שיש בה תוכי ירוק שלא עוצם את עיניו ולא מספיק לעמוד על משמרו. הו ארצי, לו במים יישטפו כל הלבבות, רק אז נהיה מעבר לים הבושה. והשחר יבנה את קינו לשם הפעות שבינינו. הסתובבתי, עייפתי, הלכתי, זעקתי, קראתי ושמעתי את האנשים בעיניי. שתלתי פרדס בתוך ליבי, אשמתי. כתפו בליבו של אור את פרחיו, הרגוני. אך עודי חי ופורס חיוך בגינה של תקווה. מחכה למחר עד יקיץ הבוקר. גם לו באורו הראשון ידונוני למוות, אסתכל לעיני הרקיע ואושיט ידי יום. ימצאוני כחיוך על קברי, שבו בדמעות קברוני. בזעקותיי העיר גם את המתים ואתלוש מהלי לתיסוריו. אני חי אני, למרות מותי, דרכו על ליבי ורמסוהו, תקרבו לי צעד לדרך בה אני הולך שנים. עקב רגלי שותה דם, לו יאסף ליבי השיח. המילה אינה רקדנית, תופים ונגינה סביבה, לא. אותיות המילה הן חרב. המילה בחורף, קיץ. המילה מלבוש, המילה היא חיוך. המילה כפיית שבתוכה פת לחם. המילה מפעל ותצא כמו שהיא מהלבבות, יעלמו כל הסתווים. האביב ישכון בלבבות האנשים גינות, והעץ יפריח כערובות ובשמחה ייבנו מפעלים. אך מי ישמע אנשים? נפצעו ליבם של המילים והכאב מוסיף עוד כאב, והתקווה עדיין בליבי לעולמים. מתי תדעו האנשים שהמצפון יוליד מדינה? דאית על הסדר גבל, דאית על הסדר גבל, אולתו לי מסמעתוש. אתבסם הדמע في عيوني وبرضو ما ضحكتوش. سبت البلد. رحت الصحارى وانتوا ما عرفتوش. قلتولي في بلدنا كناريا قلت فيها وحوش، ولو ان فيها عندليب اخضر سهران يدوب بيحوش. اه يا بلد، اه يا بلد، لو تتغسل كل القلوب لنعدي من بحر العيوب، ويعشش الفجر في دروب اصغر ولد. لفيت تعبت، مشيت، صرخت، ناديت، سمعت الناس بعيوني، وزرعت بستان جوه قلبي، ذنبي قطفوا زهوره في عز النور قتلوني، مع اني عايش وفارش بسمه في جنينه امل، مستني بكره ولو بشعاعه شنقوني راح ابص بعيون السماء وحمد ايد النهار يلاقوني بسمه على قبر اللي فيه بالدمع دفنوني، وحصح حتى الجبنات وانزع من الليل الاهات. انا حي انا رغم الممات، دوسوا في قلبي دبدبوا، هتقربوا خطوه بقال سنين بمشيها، كعبي بيشلب دم لو يتلم كان قلبي يغنيها. الكلمه مش رقاصه لا، وطبلوا زمره حواليها. الكلمه يا بحروفها سيف، الكلمه في الشتويه سيف،
الكلمة هدمة، الكلمة بسمة، الكلمة كف وفيه رغيف، الكلمة مصنع لو هتطلع زي ما هي من القلوب مش هيبقى فيه خريف. الربيع يسكن قلوب الناس جناين، والشجر يطرح مداخن، يبني بالأفراح مداين، بس مين يسمع يا ناس؟ انجرح قلب الكلام والألام بتزيد ألام، والأمل الأمل لسه في قلبي للأبد. امتى يا ناس رح تعرفوا ان الضمير يخلق بلد؟ يا بيعين الصبر أبا، אתה רוצה לספר להם על השיר הזה? במלחמת ששת ימים הייתי בכפר המסרי. אמא שלחת, לקחו את הילד שלה ללחם נגד ישראל. החייל הזה לא בא מכתב או טלגרף להגיד להורים שלו למה לא חזר. הם אמרו אנחנו לא יודעים אם הוא חי או מת. וזה הייתה השקטה הכי הפריעה לי כמשורר או בן אדם אוהב להגיד את האמת. אז הייתה האימא הזאת, הייתה עושה על מקוננת על זה, אומרת יא ביעין الصبر ما تغلوش على الشعر يا حبيبي يا ابني، ببخاء. ואף אחד בעבדין או באמשל המסרי לא שמע לה, לא ידעה הבן שלה מת או נאסר, העיקר שהוא לא חזר בכלל. אז לקחת את המילה. אבל יא ביעין الصبر, היא הייתה צועקת יא ביעין الصبر. כן, כאנת בטולטום. היא הייתה צועקת סוחרי הסבלנות רחמים, אל תמכרו ביוקר לקונים. אלו היו מילות הקינה. סורחת. ומי היה שומע אותה? בבקשה דינה. סוחרי הסבלנות רחמים, אל תמכרו ביוקר לקונים. נתבשרה הבשורה, נרעדה סמלתה השחורה, כי הבן יצא למלחמה ולא שב. לא מת כדרכו של העולם, ולא לקח חייו בידיו, נשמתו בערה והתלקחה. משיריי נוטפות הדמעות, וליבי כמו ספינה ללא מפרס בלב הנילוס. סוחרי הסבלנות, רחמים, אל תמכרו ביוקר לקונים. אם מקוננת, ליבי עמך. שירתי לך מטפחת לנגב דמעתך, והיא תספר לשומעים סיפורך. בעינייך רואה אני את דמעותיי, הסירי דאגה מליבך, אל תחוסי עליי. בפי נותרו רק מילים של חמלה, אם מקוננת, ליבי עמך. يا بايعين الصبر، يا بايعين الصبر ما تغلوش على الشاري، اتهز يا توب هالحبر، قال هالخبر، أصل ابنها كان في سفر، لا مات طبيعي ولا انتحر، ولع في قلبه مخزنه طق انفجر، يا دمعة المواويل، أنا مركبي في النيل صبحت بلا صاري. يا بايعين الصبر ما تغلوش على الشارع. قلبي معاك يا والدتي، انا غنوتي منديل يجفف دمعتك، يحكي على الناس قصتك، بعينيكي ببكي دمعتي. وما تزعليش، ما تفكريش الكلمتين الحزنانين غيرهم ما فيش. اتمد يا سسبان يا طارح الاحزان في عز الصيف، يا وابور الساعة 12 معرفش الساعة كام، مات ابنك يا ضنايا واحنا في شهر الصيام. وحقولك ايه يا زينب، ناشف دم الكلام، بحر البقر يا عيني من نيل شايل الام، نبوية خبريني وشفت ايه كمان،
شفت النهار يا جوزي وكأنه ألف عام، شفت براج الحجايزة بتبكي على الحمام، شفت براج الحجايزة بتبكي على الحمام اللي فات على المزارع وما ردش السلام يا عبور الساعة 12، ما أعرفش الساعة كم. السوف هذا لو أمرت لي لو ترجمتي إذا زي لو بسدر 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 זה חשוב שסוף מקסים, אבל בסדר. חיבוק העיניים, עוד מוואל, עוטפות אותי בחיבוק עיניכם המחבקות, באלף חיבוקים יום אחר יום. למענכם בכל כוחי אחצה כל ים וים, עד אגיע לים התקוות. גם בעיצומו של לילה אתעורר ואפצח בניגון, אשיר את שיר התקווה ואפזר אותה על כל ישות ויקום. אני מזמינה את חיילה. מכבד אותנו היום בנגינה שלו רוני דלל על העוד. בשדות ככוכבים פזורים, אפרוס לרגליכם מחצלת להניח ראשכם ולנום. רוצה להיות לכם למחצלת אך גופי עייף ורצוץ. בליבי זרעתי את פרחי השדה והם נבלו בשדות האהבה. את כובד המסע נשאה עמה האהבה ואת השמחה השאירה איתי. כל דמעותיי מחתה מעיניי בעיניה השובל של דמעות. רציתי לנגב דמעותיה וליבה יצא אליי. הגענו עד אמצע הדרך ועזבת אותי בודד. את השמחה הבאתי עבורך בחוס שממנה תלגמי ותשתי, שהאושר יבוא וישכון בינינו לעולמי עולמים. כשהיגון קרא לי לבוא אל חיקו, מיהרתי לחזור אל חיקך. כוס השמחה התרסקה בידיי, אך הפצע נותר בידך. הגענו לאמצע הדרך. יריט من نجم יריט من نجم متبعته اجيب من فين فرشاتك יריט من نجم متبعتر اجيب من فين فرشاتك وانا مفروشه بيا الارض في قلبي زرعت ورداتك ودبلت في غيطان الحب شلت الضنا والحزن عني وقلتي خلي الفرح ليك وخدت كل دموعي مني ورحت تبكيها بعينيك ولما جيت امسح دموعك بقيت انا صعبان عليك نص الطريق سبتني وانا وحيد وغريب ولا حتى عرفتني ازاي الاقي حبيب الفرح جبته في كاس هديه وقلت انا اسقيك تعالى يا هنا شويه
أو اسكن عندنا وخليك. نادى الألم يما عليا وجريت أنا أناديك، اتحطم الكاس في إيديا والجرح بان في إيديك نص الطريق. טעמו של חיוך, טעם אל אבתסאם. אתה קורא אבא, אני לא מקריא. אלף מברוק, אלף מברוק אל חטא ואלטהרה לצדיק אלי יסדק נבד אלב אלנאס על וש אלטריק. ללי יכתב סטר אחדר ולי יערף מרה יכסר גסר אחזאן אלעמיק. אלף מברוק, ألف مبروك الخطاء والطهر يا ماشي على الطريق. تبتسم فينا عيون ما دقتش طعم الابتسام، تبتدي كفوفنا تجرب مرة أحمال الأمال، تبتدي خدودنا تصافح فجر من بعد الظلام. والأدام والعلم عمراء عمار، والأمان والعلم هما رمز لبداية الكلام. تبتسم فينا عيون ما دقتش طعم الابتسام. אני רוצה. הידיים שלי לא מתלוננות, הכל בסדר. אני מזמינה לבמה את אחותנו הצעירה והנבה, יפת הנפש, הזמרת והאומנית שרה סמיר. לא צריך כפיים כל שיר, אני מבקשת. אני מבקשת. انا فلك סליחתק, עלה קטנה. אוקיי. בסדר, אמור. סליחה, תודה. אני נורא נורא מתרגשת. ברכות לליקיון הצדק ולאדם הצועד בתחילת הדרך. אלף ברכות לליקיון הצדק ולבשורות שמו. אלף ברכות לאדם שישפור את גשר העצב עמוק בתוכי נפשו. לשאת את
התקווה. אלף ברכות ללגיון הצדק ולאדם הצועד בתחילת הדרך. הצדק ולבשורות הטובות שנכתבו בשמו. השחר יפציע לאחר החשיכה, כי כתפינו עייפו ממשקלו של לכף רגלי, עוד מוואל. הלל לכף רגלי הצועדת בלב קוצים. בדידות, פחד ובהלה לא עצרו בעדך מלהמשיך. נשמע רכש של תלונה, אך לא היה מי שיקשיב. השתוקקת לצעוד ביניהם, אך לא הייתה דרך בתוכלי להמשיך. אני מזמינה לבמה עוד אחות, ציפור הנפש, עם קול של זמיר, אהובתנו הזמרת הגר סמיר. טוב, מה נשמע? ערב טוב. רגע, אנחנו מחכים לעוד. ايوه عيني عليك يا ادم ماشي في وسط الشوق الوحده والخوف والفزع في سكة ما هموك وسمعت صوت اللي اشتكى ويا عيني ما سموك حبيت تزورهم انما يا خسارة مش قابلوك דקה קצרה, מה אתם אומרים? 10 דקות. מה? לא? רוצים עוד? נו, אז אמרו לכם לא למחוא כפיים, זהו. מה יהיה, אבא? טוב, אבא, דמעה. יש לך את דמעה לידך? כן. כן, אבא, דמעה? כן, כן. תעני באול. לא, בס, אני קודם. טוב, תפדלי. דמעה. לא? איך
תחליטי שלה. אתה מוזמן. אריאל אלייב, חברים, נצר למשפחת מוזיקאים מדהימה. דימה, שוב חוזר ואומר לך ארצי שאני אוהב אותך בכל ליבי. הנה מקום מבטחים לילדי. כולם על אדמתך עמלים ובוכים, ועל פני הנילוס תקוותם שטה למרחק. אך את ארצי האבודה בצפיפותך, את קרני הבוקר מכסה הערפל. מה הפרחת שיבולת למען האבלים? בחודש יוני כשבכו כל הנביאים, ליבי השתחווה למרגלות חולות סיני, במדבר בו עבדו כל הנותרים. אני בשיר הזה, שנגמרת מלחמת סיני, וקרה מה שקרה. ששת הימים, לא? מלחמת ששת הימים, כן. וראית את החיילים שקיבלו הוראה לחזור אחורה ולעזוב את סיני. אבל חלק מהם חשבו עצמם גיבורים והם רוצים להיות משהו. שקרו את עצמם שהם חזרו. הייתה בעיה גדולה לישראל עצמה. לא ידעו מה לעשות עם החיילים האלה עכשיו, להרוג אותם שהם בלי נשק, להרוג אותם שהם לא יודעים אם הם בסיני או איפה שהם. מכאן ידעו את העם היהודי, הוא העם הרחמן ביותר בכל מזרח התיכון. אז אני שרתי תני באול אני חביתק יא בלדי כל מלאה אלע מפרוד לגל ולדי والعيون يا مايا بتبكي العمل عمالة فوق النيل تدور على الأمل بس آه بس آه يا بلدنا تيها في الزحام لسه يا شموسة مداريك الغمام طرحت ايه يا سنبلة طرحت ايه يا سنبلة لجل الجموع في شهر يوليو اللي بكى فيه اليسوع يا رمل سينا يا رمل سينا قلبي راكع في خشوع في طريق كل اللي ضلوا حتى في لحظة رجوع. עוד מוואל, כאבי הפצוע. קח אותי אליך כאבי הפצוע ואהיה הדם השוטט ממך. אל נא תאמר לי כי זקנתי וראשי סיבה. העצב עודנו נער, לכל רגש זמן ומידה. רבבות של לבבות בעולמנו. לב זהב, לב נחושת ולב מפח וחלודה. אני מזמינה את הגר לבמה עוד פעם. תחסכו ממני את הכפיים, אני לא יכולה. תודה. רגע, זה לא הגר שר היגר חכותני? לא, זה בסדר, אני אשאיר אותו. אני מזמינה את חי על הבמה. خدني يا جرح خدني ولا انزل
נזף לק בדל הנס ואת אולי באן שער שף רס ללחוזן לסע סבי ולכל שי הגר, את שרה את המוואל הבא? שאני ידע, שלא יהיו סתם מחיאות כפיים, זה ארוך. נדר, עוד מוואל, נדר. נדר נדרתי לך מולדתי ואותו מבטיח אני לקיים. יום יבוא בו אשיר וכל לב העצוב ירין. מתווי שירתי אצייר מאכל ומלבוש לדל החי בעירך. איך טוב לך שירה שוקקת חיים שתפרוץ בשמחה מפיות אנשים. נדר נדרתי לך מולדתי ואותו מבטיח אני לקיים. אני מזמינה את הגר. אמורה לשיר שרה, ואני שרה את זה במקום שרה. אז לא נורא. לא נורא. אז חיה, בבקשה. תודה. אני רק רוצה להגיד שהסיבה שאני ככה, זה לא שמחיאות כפיים זרות לבמה ואומנות, אבל אני פה מרגישה שזה סיפור ארוך, ולשמוע כפיים בשבילי אחרי כל שיר של אבא זה קצת נראה לי כמו יש פה איזה ניגוד בין הדרמה הארוכה של החיים שלו לבין הכפיים, קצת לא מסתדר לי. אבל זה מגיע לו. כן, אני מבינה בטח שזה מגיע לו, אבל בסוף כולם ימחאו כפיים. אני רק אומרת שזה מפריע לי גם ברצף, הרצף, המעבר מהעברית לערבית, למצרית, מפריע. אז זהו, אז זה כל מה שרציתי להגיד. אין רצף בעולם. בחלק מהעולם. את זה, מה זה אומר? קראתי. לפני כן קראתי. יא סלאם עניל. אבא, ספר לנו. אבא, יא סלאם עניל. תמיד כל אחד היה במצרים צריך לראות את הנילוס. השקר הגדול בחיי מצרים הוא הנילוס. גם הפירמידות. מה הרווחנו מהפירמידות של מצרים? היה נילוס, אמרו, יש נילוס. אני הייתי משורר בזמני, ואני משורר, קוראים לו סלאח ג'הין, ועבד הרחמן אל-אבנודי וסייד חגאב, היינו חמישה, שישה כל יום, ما
מה, עדנש פילוס ללכת לשתות כוס קפה בבית קפה הבית קפה של העשירים. היינו עניים מאוד. כל אחד מאותנו היה לו הרשיסר. גרוש. היינו חמישה אוספים, מביאים קצת תורמוס, קצת פולים, קצת מערב שיושבים. ויש בנות שאוהבים לראות אותי ולראות את המשורר סלאח ג'עין. אז הם באו ושילמו במקומנו את החמישה גרוש שהיינו אוכלים בהם. זה היה השקר הגדול על הנילוס. מה היה הנילוס הזה? מים באה מחבשה אלינו, עד שמגיע לגבולות מצרים, כל מי שיש לו חיה מתה, זורק אותה, כלבים, עכברים, אנשים לוקחים את הבגדים של הילדים שלהם לשטוף אותם על הנילוס, ואחר כך הפלחים פשוטים מזה, מוכרחים לשטות מזה. וזה היה נילה, לא נילוס. אני קראתי לה... אבל תסביר להם מה זה נילה. הנילה הזאת היא דבר שחור, שחור. אם תעשימי על היד שלך, קשה לצוא את זה אלא במי נר. במי אש. במי אש, כזה. هاد النيلة اللي سموها نيل بعد اخشام صحكيم على عامة مصري ويا نيل على ميتك بتجري ويا نيل في زيتك يا نيل وفي في نيلتك يا نيل مش نيلة ازاني امرتي في احد مشراشي لي ام الشهيد امروا بالحماش كل ملحماش عصيم عمرين كل مشو مات هو شهيد شهيد على ما شهيد على بلاويك وعلى انيل שלכם انيل שלכם عاد اخشام لو عرشنا منيل شوم دبار عبد الحليم حافظ زخرونه للبركه مات بالهرسيه כל מישהו היה נכנס לנילוס היה מקבל בלהרסיה, בזה אלא תרופה. מישהו מקבל אותה, הוא מת לאט לאט, עד שמת. כן, קדחת. ותמיד במצרים תישאר הנילה הזה, או הנילוס הזה, כל אחד אומר, אני בחבק יגמיל, תעלה נמשה על השט הניל. אי שטני, כל מי שיש לו מרה נפלה או מתה, זורק אותה לנילוס. חמור מת מרוב העבודה, זורק אותו בנילוס. בפלחים המסכנים אין להם לשתות, מאיפה לשתות? רק שותים מהמים הזה. וזה לוקח כל שנה אלפי אלפים אנשים. הממשלה שם, היא רוצה שכל העם ישתה מנילוס. שיהיה להם קצת כסף לגנוב. אז הנילוס הזה הוא כללה. אין נילוס, אין שום דבר. מה זה הנילוס הזה? וכל יום האנשים שדים את הדגים. את הדגים. הדגים האלה הם קולרה. הם סיבות למחלות שאין להם תרופה. ולסערי הרב השלטון המסרי מבסוט. הוא אומר על וי שכל המסרים ישתו מניליס הזה יום יום. אבל אנשים היה להם שכל קצת. כל אחד היום פוחר לו מתחת לאדמה בער כזה ועושה תורומבה והוא שותה ממנה. אז הניליס הזה לא היה למשוררים, לא היה לאף משורר שיכתוב שירה עליו, אבל ממשיכים, ממשיכים, הממשל קונה בעד הנס עדד בסיט גדן, יעני, זה המשל עבד الرحمن אל אבנודי, אללה ירחמו סלאח ג'עין,
היה נותן להם מזכורת בכדי לרשום תמיד שירים לאום כולסום ועבד אל-חלים חאפז, פריד אל-עטר, שאללה ירחמו כולם. זה מצרים. מצרים עצמה היא שקר גדול. בלד הניל ולמוויל. הארץ של המוואלים גם של השירים. والهرم الاكبر وخوف وكل ذا شكر بكذاب مصرايم هي هيتا بزماني اني هيتي ايرش شراك بونيم وتا فلاحي مبسوطين شلو يديم شرا بلو يديم مزيكا بلو يديم كلوم يديم راك ببوكر لوكخت التوريه شلو ولف لشام يضرب الارض علشان يحط فيها حب الذره تطلع شجرة الدورة وتكفي الناس. بזה لצערי הרב לא, אם אני אגיד מצרים היא גדולה מאוד, אבל בעיניי היא אפס, אפס אפסית. למה? אין מדינה קטנה כמו ישראל, ברוך השם. אני חי בישראל עכשיו, מלך. יש לי חקלאות, יש לי בתי חרושת, יש מדינה קטנה, אבל היא גדולה בעוצמתה, גדולה בעם שלה, במנהיגים שלה אפילו. יש ביניהם גם כן, יכול להיות גנב, גנב קצת כסף, יאללה שיהנה בהם. אבל היא תישאר המדינה הכי יפה בכל העולם, יותר מאמריקה. אני אוהב את המדינה הזאת. יותר מכל מקום בעולם, אני אוהב את העם הזה. העם הזה שנתן לי חיים, הנה הבן הכי קטן שלי, זה שד גדול זה. אבל הוא יפה, איזה ג'ינג'ר. הלהקה הזאת, תודה רבה, יאב, תודה רבה. תודה רבה. תודה, סמאללה יאב, סמאללה יאב. אז עכשיו על הלהקה הזאת. אז בגלל הנילוס הזה, כן, גם אמרתי, יא סלאם עני למן יתבסם מרה. אני רוצה לראות הנילוס הזה שהוא מחייך פעם אחד בחיים שלי לפני שאני אמות. הוא לא יחייך בחיים שלו, הוא יבכה. يبكي خرى لو دمع يبكي نيلة لو نيل ذا من لا بجلال زي كمت الخبره زوت مع البنات لي واني ندرت عشان ندر مني عشان يفري لهم شام بمصرايم بكل مكان بعالم اني يفري لا بجلال اني معجن على عام لي شاني منه קמתי, ואני בנו גדלתי. אבא שלי, זכרונו לברכה, היה מוכר חשיש או אפיון וזה. גם זה נתן לי איך אבא שלי היה עושה עבדים של לתת, יעביד את הבן אדם באדמה שלנו מהבוקר עד סוף היום. בחתיכת אפיון כזאת, חתיכה קטנה, היה נותן לו את המחיר שלו. אז בגלל אני חושב אבא שלי עכשיו הוא בגוהנם כבר. גהנום. בגוהנום, אה? גהנום. גהנום. גהנום, יעני, מה שיאמרת. אבל, ברוך השם, שהסתובבתי, ובאתי למדינה הזאת, אני יכול להגיד, יבורך עם ישראל. תבורך ישראל. אלף פעם כל יום. בגלל המדינה הזאת נתנה לי מחיה. אני היום עבדתי בכל ישראל לפני כמה שנים, ב-68 אני עבדתי בכל ישראל. גדלתי ילדים, חיה. אני גאה בחיה שלי, שהיא החיילת הערבייה הראשונה. למה ערבייה? מצרייה. מצרייה, סליחה. מצרייה הראשונה ששירתה בצבא ההגנה לישראל, והייתי גאה בה, ואני גאה בכל הבנות שלי, הנה הגר. אבל בוא נפתור פעם אחת סופית,
לא. שזה מדינות ערב. אפילו היה כועס עליי שהייתי קטנה, הייתי באה לבכות, אומרת לו, זה באמת כאב לי. אמרו לי, אבא, קראו לי שאני ערבייה בכיתה, אז הוא היה אומר לי, את לא ערבייה, את פולעונית. אז זה נכון, אז המצרים הם ערבים או לא? זו שאלה, באמת. לא, אנחנו לא ערבים. המצרים זה לא ערבים. לא, אנחנו פרעונים, אנחנו פרעונים בכלל. יש כל מיני. פרעונים, לא פרעונים, פרעונים. لا يدا هم بيقولوا ابا ابا الحمد لله قضينا على فرعون وما حد شيء غير بدنا فرعون رايكار ابا نحن عام اسرائيل شي بوراخ عام هذا شي بوراخ المدينة هذوت شنتنا لي حييم كمو ملك اني حي افيلو اخشاب اني بنسيونير ابا ايش لي مصبيك كسف لحيوت حييم اخي توفين بالعالم تودا لعام اسرائيل بتودا لاسرائيل העם הנחמד הזה, העם התורה, שיבורך העם הזה, תבורך מדינת ישראל. תודה רבה לכם. יא סלאם עניל, חיה. יא סלאם עניל. אני חולם שהנילוס בם יחייך, אבל בחיים שלו לא יחייך. אנחנו נעשה איזה בלדי כזה, וזה נשתדל כמה שיותר. מה? אז הנה אני יושבת על הרצפה, שיהיה בלדי. סוטי כבר. سلام عني لما نتبسم مرة يا سلام عني لما نتبسم مرة يا سلام عني لما نتبسم مرة على كوبري يا ابو العيل يا ولا والملاية مدندل يا ولا على كوبري يا ابو العيل يا ولا والملاية مدندل سكت حبيبي من هنا بسم مرة يا سلام عني لما يتبسم مرة يا سلام عني لما يتبسم مرة سلام عني بسم مرة يا بنتي مالك حلويتي لسه لا روحتي ولا جيتي زار عليكي حبيتي عايزة يتبسم مرة يا سلام عني لما يتبسم مرة يا سلام عني لما يتبسم مرة يا سلام عني لما يتبسم مرة يا بنات مالكم مالكم شايلين الشعر عن ودانكم مفيش جواز طولوا بالكم عايزة يتبسم مرة يا سلام عني لما يتبسم مرة يا سلام عني لما يتبسم مرة سلام عني لما يتبسم مرة أمي قالت لي يا مشمش خليكي وردة من عنيش محلى الكلام بعد العيشة عايزة يتبسم مرة يا سلام عني لما يتبسم مرة يا سلام عني لما يتبسم مرة يا سلام عني لما يتبسم مرة يا سلام عني وانت يا مصر الغلبة خليكي دايما ويان وانت يا مصر يا غلبة خليكي دايما ويان نحلم ونمشي على هوانا خلي يتبسم مرة يا سلام عني لما يتبسم مرة يا سلام عني لما يتبسم يا سلام عني لما يتبسم مرة
רשתו של דייג. על מי תזרוק רשתך דייג? לא כל הדגים בקלות זו ילקדו, לא כל הרוכב על סוס פרש, ולא כל הפורט על מיתרי העוד נגן הוא. אני מזמינה את הגר למוואל הבא. من حتر من الغزل يا صياد ترمي الغزل يا صياد على من حترمي الغزل يا صياد مش كل نوع من السمك بسهل ده ينصاد החלום הירוק. החמסה הוא עשרין, אבא. החלום הירוק. הושט לי יד והאר את ליבי, אתה אלוהי האור הטהור. גלגל הזמן של עולמך עליי הכביד את כובד המסע, וכל משכן בו שכנתי הפך לצר ואפלולי. חלומי הירוק הזדקן בתוככי נשמתי, ובבשרי נשכו כל אהוביי. אמור לי אלוהי, מי לפניי ומי אחריי. חוד בידיה, חוד בידיה ונור אלבי. דנת יא רבי נור נור. شفت زمانك شفت زمانك غلب غلبي وداقت بيا كل الدور شاب الحلم الاخضر فيا واقرب ناسي اقرب ناسي عضوا في قلبي ومين الجاي عليه الدور مين الجاي عليه الدور ياللي زمانك غلب غلبي داقت بيا كل الدور حمل الماضي ويا الحاضر خلى الثانية في عمري شهور أقرب ناسي عضوا في لحمي ومين الجاي عليه الدور نفاية حياة أبا سبر لنا كتاد عن نفاية حياة شعريت خايم شعريت خايم يا أبا شيخ אני ראיתי את השארית חיים לפני שאני עליתי לכאן גם כן, לפני שבאתי לישראל. كانت الحياة في مصر مهمشة. החיים במצרים היו בלתי נסבלים? אנשים מתים בלי מחלות אפילו. מתים, אנשים מרוב הכעס, מרוב העוני. אנשים פתאום אתה רואה אותו נפל. אנשים לא אומרים כלום, הוא מת מעוני, הוא מת מהחשיבה, הוא מת חלס. אבל יש עם מסרי שכולו מת. בעיניי אני בתור משורר מסרי, כל העם שלי הוא מת. הוא מת בלא יקום, בשום אופן.
לא מסד חלומו הירוק, שיהיה לו שדה, יהיה לו מקום לעבוד וירוויח את הכסף לילדים שלו, לא יהיה דבר כזה. אבל משהו אני חי בשבילו עד היום, שתבואי רגע ונראה את הפלאח המסרי באמת עמל חובס. עושה לחם. עושה לחם כמו כל הבשרי, אבל תלכו עכשיו תקנו לחם במסריים. אני גם מציע לכם שלא תאכלו במסריים שום דבר. לאן לעיש הנק פי חגרה, אבנים. יש אבנים בלחם. במלוכיה, תאכלו מלוכיה, יהיה לכם מסהליה בעניה. שלשול. הם תאכלו מלוכיה או במיה משם. בקלקול קיבה אפשר. קלקול קיבה. אל תאכלו במסריים שום דבר. אל תלכו למסריים גם כן. זה אני לא יכול לרמות אתכם. אני לא מציע לאף בן אדם ללכת לבירמידות, מה השם של בירמידות, גם אבו הלול. כולם. זה יפה ועוד איך חיה. את לא ראיתי מה שאני ראיתי, אבל את גדלתי כאן. העיקר, אנחנו בעזרת השם נשאר בחלום הירוק שלנו. מצרים היא שכינה שלנו. אבל הבדל בין השמיים לארץ, בין העם המצרי לעם היהודי, העם המאמין הזה בתורה שלו. המאמין במדינה הקטנה הכי יפה בין כל המדינות שראיתי. ועכשיו תקרא לנו נפה את חיה. זה החיים שלנו במצרים, לא על ההפך. שארית חיים. נפה את חיה. נהיית אבד. מדד יא בית. מדד יא ולד. ידמע בתרסם זחם البلد. يا رمشين ونني في قلب المدينة يا خطوة عيون الليالي الحزينة بمد الخطاوي غناوي وحكاوي بتنبش في أرض الألام الدفينة بتحرت غطان الألم بالدموع بحبة عرق من جبين الندم بتحلم بشمساية بعد الضباب حتولد ولد من رياح العدم מדד יא בית, מדד יא ולד. אני מזמינה את הגר עוד פעם לבמה. ילווה אותה בן זוגה המקסים, ירון מיטלמן, הגיטריסט הנהדר. אמא שלו יושבת כאן, איפה היא? איפה רבקה? ירון מיטלמן, בן זוג, בעלה של הגר. שארית של חיים, סופם של עולמות, התחסד ילדה, התחסד שירי וסיפורי
חורשים את שדות הכאב בדמעות בטיפת שיער ממצחה של חרטה והאדמה חולמת בשמש לאחר הרפא שתלד השיר האחרון, סלאם ללבשר, שלום לבני האנוש. אתה מוזמן לסגור את המעגל עכשיו. אנחנו זהו, בסוף. כן, אתה, מי יסגור, אני? בסדר. כל אחד יכול לסגור מעגל. לדבר, לומר את שלך. מה אני אגיד? שלום לבי, שלום לבני האנוש. כל הזמן אני שרתי לשלום. אבל יבא, נדמה לי השלום רחוק, רחוק. מאוד רחוק. העם הזה, העם ישראל, אני יכול לחתום בעשר אצבעות שהוא אוהב את השלום מהלב שלו. אבל שכנים שפלה. שפילים, שכנים שפילים. הם לא רוצים את השלום. למה? הם רוצים תמיד יהיה שכר בבני אדם. ככה אלבי ולבשה וסעת אלבשה ולמודיר אלעם ולמודיר מש עارف ايه אלי חיים על שקר גדול. שישראל היא שלא רוצה את השלום. יבוא יום, אני חי עד היום הזה בעזרת השם, ואני עוד הפעם מברך עם ישראל, כל עם ישראל, כל ילד שגדל על האדמה הטהורה הזאת, אדמת ישראל, מקווה שהעם המצרי שהוא ביליונים, אין להם מה לאכול ואין להם מה לשתות היום. יהיה, מה אני אגיד, חלום לא יכול להיות. שאני אראה מסרי ברמה שחיה פשוט מהעובדים היהודים הישראלים, אני רואה איזה חלום רחוק רחוק לראות אותו מופיע בינינו. סלם ללבשר, תזמין את הבנות שלך. אני עכשיו מזמין את הבנות שלי שתמיד חולמים ונשארים בחלום הירוק שלהם. שלום לבני האנוש, לכל העולם. חיה והגר וסערה, מי עוד? חיה. מה? יש לי ילד בן 17, אז הוא אומר לי, אמא, אני לא קולט שאמיר דוד שלי. סמי.
מרי. מרי. הבן שלי סמי הקים בית משחק. בית ספר למשחק. במקסיקו סיטי, והוא מאוד מצליח. ושלח לכם באמת בשמו דרשות שלום לכם, לכל מי שבא בהופעה הזאת. ומשבט המאיה המקסיקני. כן. הוא שלח על הפירמידות במצרים, וואי וואי, מה עשית לנו עם מצרים? עכשיו יגישו לנו מכתב, משרד התיירות יפטר אותנו. שחלו הקדע. שחלו הקדע, תתקלם על המס. אני רוצה אבל באמת להגיד שאבא שלי, אתה לא מדבר על מצרים, מצרים מדבר על הפיגורה המצרית, על ה... איך לקרוא לזה נכון? הרעיון המצרי כרעיון שנפגם, אבל אני חושבת שאתה מאוד מאוד אוהב ולעולם תישאר מצרי עם כל הרצון הטוב. לא, אבל... כן, אבא, כן. אז יאללה, תתגייר בתשובה ותשים פיות ויאללה, ונקרא לך שלום עליכם. העיקר תשארו, אתם אוהבים מצרים, לא, אני לא אוהב אותם. אוי ואבוי. סרטים מצרים אוהב. תחתכו. זהו, בדיוק. ממש. מה אמר? ממש, אתה היום עושה ככה, אתה ביוטיוב. הוא לא יגלה. خوش البيوت قدري كل البزارة وسيدي الطفل بينا زي لحظة جاية تتمخر على سكر فرح الشوارع خش البيوت خطري كل المزارع بوسيدين الطفل بينا زي لحظة جاية تتمخر على السكاب فرحة
ירון מיטלמן. אני מקווה שהבנות שלי לזכר המנוח אריק איינשטיין, אני ואתה נשנה את העולם. בבקשה. אם היה מפגש שחבל שלא קרה, אז הוא יקרה בעולם הבא, זה בין אריק איינשטיין לאבא שלי. היה לי חלום כזה שהם שניהם יגישו תוכנית טלוויזיה, שיש לנו רעיון אליה, אבל אריק בטח היה אומר, לא נורא בהזדמנות אחרת, אבל זה באמת מפגש, אבל הוא יקרה, הוא יתרחש. הוא לא מת, הוא חי בינינו. בטח, גם מייקל ג'קסון, כולם מחכים, הכינו כבר על האש. אנחנו נעלה והכל יהיה בסדר. אני אלך פניך לבדוק את העניינים, אגיד לך איך הולך שם, אם נוח, לא נוח. אז כולם להצטרף. איזה קטע מתברר, זה אמיתי. וואי, היא אמרה בזה של אבא שלה שהיא תמות לפניו, וזה וואו, איזה הפעה בכי נוראית. יאללה. כולם, חיה, נכון? כולנו מה? קחי טוב, חיה. אני ואתה נשנה את העולם, בסדר. יאללה, לא צריך טוב, מה פתאום? יאללה. יאללה. חיה, בבקשה. מה בבקשה? יאללה, תתחילי. בבקשה. שחקי אותה. מישהו צריך להתחיל, אריק איינשטיין. אני ואתה. לא, לא, גיטרה, רגע, לא. טוב. נו, אני רציתי בטח גיטרה. סבבה. מישהו יכול להכניס אותי לבקבוק הזה ולשלוח אותי באיזה מסעית? שום בעיה. אני עושה את זה. יאללה. אתה נשנה את העולם. הקהל. אני ואתה, אז יבואו כולם. אמרו את זה קודם לפניי, זה לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה ננסה מההתחלה. יהיה לנו רע, אין דבר, זה לא נורא. אמרו את זה קודם לפניי, זה לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. נשנה את העולם. אני ואתה, אז יבואו כבר כולם. דינה. אמרו את זה קודם לפניי, לא משנה. אבא. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה אז יבואו כבר כולם. אמרו את זה קודם לפניי, לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. תודה רבה, שמחנו לראות אתכם ולשיר לכם, ותודה לכל אחד ממכם, תודה רבה. תודה רבה באמת שבאתם. חברים יקרים, יש הרמת כוסית וכיבוד, בבקשה תישארו איתנו, טוב לאכול קצת, לשתות יין ביתי, בסדר? אנחנו מזמינים אתכם לכיבוד, בבקשה תישארו. זה לא כיבוד, זה כיבוד, זה יותר טעים אפילו. ויהיה גם פלפל חריף. ויש ספרים פה של אבא, הוא ישמח אם תיקחו, תתכבדו ותקראו. ספרי שירה שלי.